מה בין חמץ למצה? נחזור עוד פעם על השאלה, על הנקודה שרוצים לדבר. אנחנו יודעים שהחמץ תופס מרכיב מאוד מאוד משמעותי בפסח. כמה אנחנו מתאמצים, מנקים, דואגים שהחמץ לא יהיה, ונזהרים ממנו, ובספרי החסידות מלאים בעניין הזה של החמץ. ואם נוסיף לכך עוד גם את סיפורים על גדולי ישראל, שמשך כל הלילה עמלו וטרחו ועבדו, ובדקו מאוד מאוד שלא יחמץ, והארי הקדוש אומר שמי שלא רואה, מי שנזהר באיסור חמץ, יזהר בכל השנה גם בכלל משאר האיסורים. ככה יש עניין מאוד מאוד גדול ומאוד מאוד משמעותי בעניין הזה של החמץ, והעסק הוא מאוד מאוד עצום. ונקרא קודם את הפסוקים בפנים ונראה את היחס בין החמץ לבין שאר הדברים, וננסה לעמוד על הנקודה אחת בחמץ. בפרק י"ב בפסוקים, מפסוקים ט"ו עד כ"ף, אני קורא את זה בפנים, כתוב ככה: שבעת ימים מצות אוכלו, אך ביום הראשון תשביתו שור מבתיכם, כי כל אוכל חמץ, ונכרתה הנפש ההיא מישראל, מיום הראשון עד יום השביעי. וביום הראשון מקרא קודש, ובשביעי מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכה לא יעשה בהם, אך אשר יאכל כל נפש, ולא יעשה לכם. ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים, ושמרתם את היום הזה לדורותיכם, חוקת עולם. הראשון, ב-14 יום לחודש בערב, תאכלו מצות, עד יום האחד ו-20 לחודש בערב. שבעת ימים, שאור למצה בתיכם, כי כל אוכל מחמצת, ונכרתה הנפש שהיא מעדת ישראל, בגר ובאזרח הארץ. כל מחמצת תאכלו, וכל משמעותיכם תאכלו מצות. אז מה אנחנו ראינו בפסוקים? בפסוקים גילינו שיש כמה וכמה דברים שאנחנו צריכים לעשות. יש את אכילת המצות שאנחנו צריכים לאכול, נאמר 7 ימים, אחרי זה חז"ל למדו מצורת הפסוקים, שזה רק בעצם חובה בלילה הראשון. יש את עניין השבתת השאור מהבית, יש את המקרא קודש שלא לעשות כל מלאכה ביום הראשון, וביום השביעי, חוץ ממלאכת אוכל נפש, שמירת המצות, שבעת ימים שאור למצה בתיכם, ואכילת מצות, חמץ יהיה קרה. אז יש כמה וכמה דברים, ובכל אופן אנחנו רואים, שעל משהו אחד בלבד, יש חומרה מיוחדת בעונש. וכבר אמר לנו רבנו אלה בשערי תשובה, בשער ג' באות את זין, שחומרת העונש, היא מלמדת אותנו על הגודל שלה של הדבר, כמה העניין הזה הוא יסודי, כמה העניין הזה הוא חשוב. זאת אומרת, זה לא רק העניין הזה של הפחד מהעונש, אלא העונש הוא סיפור המעשה. הוא המשמעות, הוא מספר עד כמה גדול הדבר. אז בואו נראה, אז אם ככה, על חמץ, על החמץ מה נאמר? שמי שאוכל חמץ, זהו, הדין שלו זה כרת. וואו, כרת, סימן שזה משהו מאוד מאוד גדול. באמת שבפסח יש עוד משהו אחד שיש בו גם כן איסור כרת, וזה מי שלא מקריב קורבן פסח. מי שלא מקריב קורבן פסח, הוא חיה, הוא גם כן, יש לו עליו עונש כרת. ואף על פי כן אנחנו נראה שהשמטת חמץ, החומרה שלה יותר גדולה מאשר, החומרה שלה יותר גדולה מאשר קורבן פסח. איפה אנחנו רואים את זה? שאיסור חמץ, באיסור אכילת חמץ, מה יקרה אם בן אדם אכל חמץ ושוגג? אם אדם אכל חמץ ושוגג, הוא חייב קורבן חטאת. חייב לתקן את מה שהוא עשה. לעומת זאת, מי שבשוגג, לא יקריב קורבן פסח ולא אכל ממנו. מה הדין שלו? פטור, שוגג, פטור. לעומת זאת, כמו שאמרנו, בחמץ יהיה חייב קורבן חטאת. אז אנחנו רואים שזה יותר חמור אפילו מהקרבה קורבן הפסח. וכאן אנחנו רואים שחשוב לתורה שמה, שאנחנו נזכור תמיד שבני ישראל יצאו ממצרים במהירות רבה. הם יוצאים, המהירות הזאת,
היא משנה כל כך. וכמו כמו שכתוב, גם כן, בפרק י"ב, בהמשך, בפסוק, נמשיך קרא כמה פסוקים מפסוק כ"ט והלאה, ויהי בחצי הלילה, ואדוני יקרא לכל בכור בארץ מצרים, ובכור פרעה יושב על כיסו, עד בכור השבי השבית הבור, וכל בכור בהמה. ויקום פרעה לילה, הוא וכל עבדיו וכל מצרים, ותהי צעקה גדולה במצרים, כי אין בית אשר אין שם מת. ויקרא למשה ולאהרון לילה, ואומר, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל, הולכו לבנו את אדוני כדברכם. גם צורכם גם אחרים, קחו כאשר דברתם עליכו, וברכתם גם אותי, ועוד פסוק אחד, או שני פסוקים, סליחה, ותחזק מצרים על העם למהר לשלחה מן הארץ, כי אמרו, כולנו מתים, וישם את יצקותיהם מחמץ, בשערותם צורות בסבלותם השכמם. וכתוב אחרי זה, כתוב שבני ישראל עושים בדיוק כמו שמשה אומר להם. השאלה הראשונה שאני שואלת קודם, מה כל כך חשוב בפרט הזה של המהירות? כל העניין הזה של היציאה של עם ישראל ממצרים, בכל הנס הגדול, כל המכלול הגדול הזה של הנס הגדול המצרים, שינוי מהירות ההוצאה, היא הייתה מקטינה או מגדילה את הנס, 17 דקות לכאן, 19 דקות לכאן, זה יחמץ, זה כשר, זה אתה יכול לאכול את זה בפסח, זאת אותה מצה, הבצק הזה, ויש לה סיפורים הרי כל כך גדולים ונפלאים בכל הסיפור הזה. כל הדברים, כל האירועים, כל המכות מצרים, קריאת ים סוף, יש דברים כל כך גדולים, עצם היציאה עצמה, הדבר הגדול, יצאנו מבית עבדים לחירות עולם. אז הסיפור נראה, לכאורה השולי הקטן הזה, יציאה ממצרים, באיזה זמן זה יצא? כמה זמן זה לקח? וואו, אנחנו עושים איזה עסק שלם, כמה זמן בדיוק לקח? איזה, האם כוחות ההצלה הגיעו ב-6 דקות, ב-12 דקות, מהטלפון הראשון, כמה זמן לקח, ואחרי זה דיונים וסיפורים, ואנחנו אומרים, מה זה העניין, בסופו של דבר, קרה פה גדול, קרה משהו אדיר, קרה הנס, יצאו ממצרים, יצאו לחירות עולם, היה דבר כל כך גדול ונפלא, ואנחנו כאילו מתרכזים איתנו באיזה פרט שנראה כל כך שולי בסיפור הזה, שאנחנו לא מבינים על מה הרעש, קראת, אתה יודע מה, רוצה שנזכור, בסדר, נזכור שזה היה מהר. על זה הבום הגדול, שבאו שזה כל כך עניין יסודי. ואנחנו צריכים יותר מזה. השאלה היא באמת, האם זה רק העניין הזה של המהירות במובן הזה, שבני ישראל באיזה מהירות, ויש שמצרים יערו לשלחם, ואז הם יערו לעשות את הבצק, וטרם יחמץ, והכל לתת אותם בגלל המהירות, אז בגלל שזה היה אז מהר, גם עכשיו אנחנו צריכים לעשות זה מהר. לכאורה, האם נסוכל לעשות רק בגלל שהמצרים יעיצו בהם, או שיש פה בעצם עוד נקודה נוספת. הרי בעצם כבר שבועיים קודם לכם, כבר לפני כן, הקדוש ברוך הוא מצווה אותם איך לאכול את קורבן הפסח. איך הוא מצווה אותם לאכול את הפסח, אומר להם, אומר להם בצורה מפורשת, בשיא המהירות, לעשות את זה, הקדוש ברוך הוא אומר להם, ככה כתוב, בפסוק, ולקחו מן הרם ונתנו לשתי המזוזות ועל משקוף, על הבתים אשר יאכלו אותו בהם, ואכלו את הבשר בלילה הזה, צלי אש ומצות המורים יאכלו, אל תאכלו ממנו מנה ובשם ובשל במים, כי צלי אש ראשו על קרבו והקרב על קרבו, ולא תראו ממנו עד בוקר, ונתן ממנו עד בוקר, ויש תשרופו. וכך תאכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם רגליכם, ואכליכם בידיכם, ואכלתם אותו בחיפזון פסחו לאדוני. אז אם ככה, יש כמה דברים, כמה וכמה דברים שנצטוו באותו הלילה, וכבר שבועיים לפני כן הם יודעים שזה מה שהולך להיות, הם יצטרכו לאכול מצות. כלומר, זה לא רלוונטי בכלל, טוב, באיזה מהירות מצרים ינסו להעיף אותה, ובצק שם לא יספיק להחמיץ. הקדוש ברוך הוא בפירוש אומר להם, שהם יאכלו את זה בזריזות, מרקניכם ידכם, חמלו נתכם, מרקניכם ידכם, אכלתם אותו בחיבזון, החיבזון הזה זה כבר
מופיע בראשית, בראשית העניין. ויש פה עוד הרבה הרבה דברים לעשות בלילה הזה. ועל זה הסיפור הגדול, זה הנקודה העיקרית של מה? של החיפזון. אז מה באמת, מה באמת העניין הזה של, של החיפזון? דבר ראשון, מתוך כזה זה גם אנחנו אולי נעריך אחרי זה, מתוך הנקודות לעוד משהו קצת יותר משמעותי, זה שמלא אותנו, יש ערך לזמן. מתברר שכל דקה וכל שנייה היא משמעותית לחלוטין. אנחנו פה מוותרים על דקה, פה שניים, פה 10 דקות, פה משהו, בסדר, מה הבעיה? זכרתי, אז באתי, אז עשיתי את זה קצת יותר לאט, תדע לך. יש ערך לכל דקה. כמובן, בלי סיפור אי אפשר. מספרים שהאדמו"ר האמרי אמת, החזן שלו בתפילת מוסף, בראש השנה, העריך ב-11 דקות יותר מאשר בשאר השנים. בחנוכה, האדמו"ר פונה לחזן ואומר לו, אתה יודע, עדיין לא מצאתי את הזמן להשלים את 11 דקות האלה, שהלכו לי בגלל ששם קצת הרחת בניגונים וכדומה. אל תשאר לך לזמן, הזמן הוא מאוד מאוד משמעותי. נוסיף ככה, נוסיף נקודה, על פי הדברים של הרב נמנסן. החמץ, וכל העניין שלו, רומז לעניין רוחני. רוצים, הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לנו דבר כזה. אם עם ישראל היה נמצא עוד רגע אחד בלבד, רגע אחד, תחת תומת מצרים, הוא היה במצב כזה, במצב תמה, במצב כזה נוראי, במצב כזה חשוך, שכבר אי אפשר היה להוציאה ממצרים מהמצב השפל הזה. עם ישראל הנשאר לעולם במצב התחתון, במצב האומלל הזה, תחת מצרים, במובן הרוחני, תחת צבאות מצרים הרוחניים, תחת השפעת מצרים, תחת כמו עובר במי אימו, ממש ממש בתרחב כל כך, כל כך עמוק, מושפע, חי, נושם, בתרבות מצרים, ולא יכול לצאת ממנו. ואת זה אנחנו צריכים לזכור. שישראל היו על סף הכיליון המוחלט, הרוחני, ומאותו מצב שפל התרוממו והגיעו לגאולה המוחלטת. הייתה שם חירות פנימית בלתי הפיכה. זהו, זה הסיפור הגדול. יש עכשיו משהו חדש לחלוטין, חירות עצומה. וכמו שהרב קוק מדבר על האביב של עם ישראל, היה אביב לעולם כולו. קרה פה מהפכה רוחנית אדירה, שיכלה להאבד ברגע אחד, פספוס אחד כביכול, פספוס אחד של הזמן של היציאה, ועם ישראל נמחק רוחנית, ואין את הבשורה הגדולה של עם ישראל, ואין את הסיפור הגדול של החירות הגדולה הזאת, של האמת הפנימית, של הסיפור של התודעה הלאומית הגדולה של עם ישראל, לכל העולם כולו. וזה הפסוק שאומר, אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. עד עולם. מה הכוונה? באותו מצב נפשי כזה נמוך, שהייתם אז, שמנו הסתכלתם על מצרים במצב כזה, לא תוסיפו לראותם עד עולם. כן, תראו. אבל בצורה אחרת, במקום אחר. במקום השפל הזה, בנמיכות קומה הזאת, אין, לעולם זה לא יהיה. עם ישראל עכשיו יוצא לדרך חדשה, יוצא לבשורת עולם. והכל היה תלוי במה? ברגע אחד. ולכן, רק לסבר את האוזן על המצב של עם ישראל, ככה כתוב בקד בחורות, אני השם ולא מלאך. מה זה אני השם ולא מלאך? רק הקדוש ברוך הוא. יכל להבחין בין עם ישראל למצרים. עם ישראל היה מצב כל כך ירוד, היה נמצא כל כך בתוך תומעת מצרים, שאפילו מלאך לא יכל לראות את ההבדל
בין ישראל למצרים, בין ישראל, בין הישראל למצרים, היה עלול בטעות גם להשחית את הישראל. רק הקדוש ברוך הוא יכול לראות את ההבדל. ומכוח, ולכן צריכים, אני השם ולא מלאך, אני ולא שרף. רק הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. כן, המצב היה כל כך נמוך, כל כך נמוך, כל כך ירוד עד שאין ברירה. חייבים, חייבים עכשיו, מה לעשות? שהקדוש ברוך הוא יבחין במצרים, בין ישראל למצרים. ויכולנו לפספס את זה. בכמה זמן? ברגע אחד. לא יותר מזה. זאת אומרת, אם ככה, יש לנו יסוד הדין. ההבדל בין שקיעה נצחית בתומת מצרים, נצח, לעולם ועד, בתומת מצרים, לבין בשורת עולמים, בצל השכינה, להיות למעלה למעלה, רגע אחד, משהו ולא יותר. בעצם, כבר, אכילת בצק, ששעה רק 18 דקות, שהיה, שלא לא, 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 לא עבר את הזמן, אתה מקיים מצווה, מצווה גדולה, מצווה נפלאה, אתה, אבל אנחנו שייכים לנצח, שייכים לגודל. פחות? קצת פחות? סליחה, קצת יותר מ-18 דקות? גמרנו, קראת. חמור מאוד. קריטה מהנצח, קריטה מהעולם, לעולם הבא. על מה? על רגע אחד. רגע כמילה. זה הסיפור, לא יותר. הפער הבלתי נתפס הזה, איך אדם יכול להיות במקום כל כך עליון, כל כך תחתון, זה בא התורה עכשיו ללמד אותנו. זה כבר יציאה ממצרים, תדע לך כמה משמעות של יש לכל דבר ודבר. יש גבול ברור, הוא דק, אבל הוא ברור, בין טעור לטמא, חמץ ומצה. זה שייך בכל מצוות התורה. זה יעבור בדבר לדבר. יש לנו שבעצם דבר שבא להגיד לנו ככה, שהכל מה זה? וזה זה, זה, זה עיקר הסיפור. העניין של רצון השם. כל העניין הגדול הוא מה? רצון השם. עשיית רצון השם. ונביא אולי נשתמש בדוגמאות שהרב לוי צד מביא. שאל אוסרופוס הרשע את שאלת רבי עקיבא. מה יום יומיים? למה יש לכבד את השבת יותר מאשר כל יום אחר? תפוס את זה יום אחר, יאללה, תכבד אותו, תעשה אותו, הוא יהיה הסיפור הגדול, הוא יהיה העניין, מה קרה? דווקא שבת. רבי עקיבא, אני יכול לתת דרשת שבת הגדול, ולהבהיר, להסביר לנו, ולהבהיר לנו עד כמה מיוחד דווקא היום השביעי. אבל מה רבי עקיבא אמר לו? ומה גבר מגוברי? למה דווקא צריך לך? בצבא צריך לכבד אותך. אני מבין שצריך לכבד כל מיני אנשים גדולים. אבל אותך, אתה עצמך. למה אותך? למה אותך? שואל רבי עקיבא, עונה רבי עקיבא לאוסרופוס הרשע. למה צריך לכבד אותך? עונה לו, עונה לו אוסרופוס הרשע, במרי צווי. האדון שלי, הקיסר, הוא בחר בי. ורוצה שיכבדו אותי. עונה לו רבי עקיבא, תדע לך, גם השבת נמי דמרי צווי, גם השבת מכובדת בכל ימים, אתה יודע למה? מעבר לכל הדרשות, לא הדרשות, ולא השאלות, ולא שום דבר אחר, לא כל הדברים האלה הם משנים, אלא זה בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה. זה הסיפור הזה. כי הקדוש ברוך הוא אמר לנו, הקדוש אומר יום אחר, היינו עושים את זה באותה זזו, באותה התלהבות, זה לא משנה בכלל. היה אומר על חצי יום, היה אומר על יומיים, היה אומר על יום שלישי, תעשו לקודש, לא משנה. הקדוש ברוך הוא זה שציווה. וזה משנה את כל התמונה. ברור שאחרי זה יש, אנחנו רואים שיש הבדל מהותי בין היום הזה לבין שאר הימים, ואנחנו רואים איזה אור גדול שבין הזה, וזה מן העולם והכל. אבל זה מתחיל מזה, אחרי שהקדוש ברוך הוא גזר ככה, שהיום הזה יום מיוחד, ממני עכשיו יש אור גדול ביום הזה.
ממנה עכשיו יש איזה משהו מיוחד ביום הזה. זאת אומרת, השבת זה תוצאה של הבחירה של הקדוש ברוך הוא ביום הזה. קודם אפילו שנברא, שנברא אולי ממד הזמן. ואותו דבר, זה גם, כזה דבר ממש מפורסם, העניין הזה של השחיטה. כן, מה שחזל אומרים, מה אכפת לו לקדוש ברוך הוא, במי ששוחט מן הצבא, או מי ששוחט מן העורף. הרי זה לא, זה לא, לא צריך אמור להיות הבדל לחמם במה כשרה, במהלת רפאה. ואם אחרי שהקדוש ברוך הוא קבע, זה כתוב, כן, כחוט השערה, אז זה אותו דבר. עשית את זה כמו שאתה אומר, שחט את הרוב סימן, זה נמצא בחיי עולם. פחות, וזה ממש הפוך לגמרי. וכמה ההבדל? חוט השערה. זה לא משנה. זה ועד כדי כך, זה מטמטם את הנפש, וגורם עכשיו, ואי אפשר שהתורה לא תיקלט בצל הבן אדם כמו שצריך. זה כל כך הרבה דברים משפיעים, משפיעים בעקבות מה? החוט השערה הזה. זה בעצם הכל. רצון השם. זה עיקר הסיום. איך ההתייחסות של כל דבר? על ה-18 דקות, זה רצון השם. ומעבר, הכל נמחק. זה בעצם ההבדל העיקרי שבין ה-15 המסע. שבא להגיד לנו בדיוק את אותו נקודה. שגם זה היה ההבדל בין ישראל למצרים מצד ישראל. הקדוש ברוך הוא בעצם, מאיפה זה הכל התחיל? זה בעצם ככה. הכל התחיל מזה שהקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל מכל העמים. כן, ישראל קדמו לעולם. עם ישראל זה הבחירה האלוקית מאז ומקדם. והקדוש ברוך הוא, זה מה שאמר, מעמיד את עם ישראל, שלא ישקעו בתומת עולם. שמישארו תמיד לנצח. שזה תמיד יישאר לעד ולעד ולעד בקרבנו. שהעם ישראל הזה, הוא יוביל את העולם כולו לעולם המתוקן. ואם יהיו ממש בשנייה האחרונה, ואם יהיו ברגע אחד, רגע כממרה לפני תומת עולם, הקדוש ברוך הוא יעצור על זה. זה הנקודה. זה המושג הזה של עם סגולה. הוא ייתן לי סגולה מכל העמים. יש בחירות. היא גרמה לכך שמושג הזמן הזה הוא כל כך משמעותי, וגם לא ינתן מצב שלרגע אחד עוברים את ה... וגורמים לכך שעכשיו עם ישראל לא יוכל למלא את תפקידו, למלא את הנצח. ובעצם ככה, נגיד גם את זה ככה, מה נשתנה הלילה הזה? מה נשתנה הלילה הזה? התשובה היא, כשם בחר בלילה הזה. כי יכולנו לעשות את זה בהרבה לילות אחרים. יכולנו לקבוע זמנים אחרים. כששואלים להגדה של פסח, מה נשתנה הלילה הזה? אנחנו נותנים כמה וכמה, אנחנו נותנים כל מיני תשובות. כן, על לגבי אכילת מצות ומרוס, בואים קצת מצרים. ומה אנחנו עונים? עבדים לנו פרעה במצרים. בסדר, אבל למה דווקא בלילה הזה? למה לא בזמן אחר? והתשובה היא, כך ציווה השם. ובגלל שהשם ציווה, עכשיו מכוח זה יהיה לנו עכשיו משמעות לאכילת המרור, לאכילת מצה, לקיום המלכים, לכל הפרטים והמעשים, וכל הדברים הגדולים שאנחנו מתקוצים בפסח. וזה אם ככה. הוא אומר לנו משהו מאוד משמעותי. כשאנחנו עושים מצווה, הכללי עשיית המצווה חייבים להיות מוחלטים לפי הצו האלוקי. ושינוי בין הצו האלוקי לבין טמטום הלב הוא קטן. נדמה לנו, נו, מה ההבדל? אז באמת, על פה הדקה פלוס, פה קצת רוב סימן, אז זה לא רוב סימן, זה רק שווה בשווה או משהו טיפה. מה קרה? אתה יודע מה קרה? משהו היום בנורא. כי אנחנו מסתכלים רק על ה... יאללה, משהו קטן, במובן הזה שאנחנו רואים, לא רואים פה שאיזה משהו, שנייה פה, שנייה לכאן, גודל כזה, גודל אחר. אבל אם היינו מסתכלים על גודל המצווה, כפי שאומרים, אז זה סיפור אחר גם. אתה יודע מי מצווה? האמת המוחלטת, הנצח המוחלט, בעל הבית הגדול, קדוש ברוך הוא. ואז אנחנו בחרדת קודש, מדייקים בשניות, מדייקים ברגע, עושים בדיוק מה שצריך, הריבוע של התפילין, השמונה חוטים, כל דבר בציצית, כל דבר בדיוק,
כפי ההגדרות, כפי הגדרותיו ההלכתיות, ולא, ולא זזים מזה, ולא זה כאילו זה. אז זה בעצם שניים שם אחד. עצם הזמן, הערך, מה שהתחלנו, הערך של הזמן, המשמעות המיוחדת של הזמן, והעניין הזה של, זה דבר השם, זה הציווי של השם, ופה אנחנו נפגשים עם דבר השם, אנחנו מתרגלים לדבר השם. מה הקדוש ברוך הוא אמרנו? בצורה המדויקת, בצורה השלמה. זה, והכל מתחיל מהבחירה, מההחלטה הגדולה של, של הקדוש ברוך הוא. משם זה מתחיל. מכוח ההחלטה האלוקית, משם אנחנו ממשיכים, משם אנחנו עכשיו מבצעים כל דבר ודבר שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לנו. בעזרת השם, כפי שבעצם, רואים, איך כל כך הרבה דברים ופרטים קטנים, אנחנו מרכיבים את הפסח הגדול שלנו, אז בעזרת השם, גם בפסח הזה, בעזרת השם, כל העשייה הברוכה הזאת, כל הרבה פרטים והרבה מעשים מדויקים, חשובים, דברים קטנים, אותו פירור קטן, אותו עוד ועוד דברים קטנים, אותם דברים שאנחנו מעלימים, אותם דברים גדולים שאנחנו כן עושים, ולפי השעות, וחצות, ולפני חצות, וכל כך הרבה פרטים שלא ניכנס לתוכם, מכוחם, שבעזרת השם, בהתעסקות בהם, בעשייה שבהם, הפסח יהיה באמת פסח כשר, פסח שמח, פסח שמבטל את כל הגזרות הרעות, בעזרת השם, נזכה לגאולת עולמים, במהרה בימינו. Mm-hmm.